חדשות ספורט, יום רביעי, 26 באוגוסט, מכבי תל אביב עלתה אתמול לשלב הבתים של ליגת האלופות אחרי שסיימה בתיקו 1-1 מול באזל באצטדיון בלומפילד. באזל עלתה ליתרון 1-0 בדקה ה-11 מכדור חופשי בבעיטת עונשין, ומכבי תל אביב השוותה משער של ערן זהבי בדקה ה-24. הגרלת הבתים של ליגת האלופות תהיה מחר, ומכבי תל אביב תדע עם איזה קבוצות היא תשחק בשלב הבתים של ליגת האלופות. המשחק הראשון של מכבי תל אביב בשלב הבתים של ליגת האלופות יהיה בתאריך 15 או 16 בספטמבר. במשחק הקודם בשוויץ הסתיים המשחק בשוויון 2-2. את שני השערים למכבי תל אביב כבש ערן זהבי. מכבי תל אביב שיחקה פעם אחת ויחידה בשלב הבתים של ליגת האלופות בעונת 2004-2005. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.